מפה יש רואים את הבית הזה. ממשיכים פה ישר. יש לו את העץ הזה, פנים שמאלה, וזה בצד ימין. ממשיכים ישר. המחליות האלה יואו, זה סבכון. נשמולה עוד 600 מטרים, נימינה אל 42 דרום. מה רואים פה? שולית. לא לפנות ימינה. אימא. קיצור, זה רק ישר על הכביש שנכנסים לבית עובד.